חכו, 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 חכו. שק. 3, 4, טם! יעקב! לא, יש שיגור אותה. תלם אחי, תלם. רגע, זה מצלם? כן, אתה לא רואה? כן, זה אוסקר גוסט. מקסים אוסקר. לא ואתה. 0! אני לפחות הגעתי לשאול. אני לא רוצה איתו. למה? כי זה העיר שלך? לא, כי גם אני לא אגיע. רק הוא יכול להגיע. קרוב. אין די לתפוס. אחי, פשוט תזרוק את זה ככה. הנה! בצורה הנ"ל. איי, כמעט! וואי, ניפצתי פה כל כך הרבה משחקי דירה. שובב. טם! כן! למה לא יכול לצום? למה לא רואים את זה? ביום.